טיול בקרוון 2016, אוגוסט. אנחנו נמצאים כרגע בשוויץ. האם זה קשה? האם זה קל? האם יש מספיק מקום? התשובה היא בהחלט כן. אז הנה הקרוון, אנחנו נתחיל לראות אותו מבפנים. יש פה מקום אחסון לכל מה שצריך להיות זמין. כיסא נהג, ולידו מתקדמים. שימו לב, יש פה שולחן, שתי בנות מהממות, מרימה. הנה, יש כאן מקום שאפשר לאחסן דברים. אבל רגע, לא הבנתם מה יש כאן למעלה. זאת ההפתעה. מה, יש שירותים בתוך הקרוון? התשובה היא בהחלט שכן. מה, יש מקלחת בתוך הקרוון? התשובה היא בהחלט שכן. אבל רגע, איך מבשלים ומה עושים? שום בעיה. בתוך הקרוון יש 3 להבות. שימו לב, של גז. נהדר. אבל רגע, יש פה מקרר? התשובה היא, תראו בעצמכם. לא רק מקרר, הוא אחד מקרר, כמשפחה ישראלית טיפוסית, הוא גם מפוצץ. הנה, אז רגע, ישנים? אבל איך יש מספיק מקום לכולם? יש מספיק מקום. שימו לב, פה 2 ישנים, וכאן מלמעלה יורדת עוד מיטה, והנה. אבל רגע, איך את כל המים? איך ממלאים מים? אז בואו אני אראה לכם. קודם כל זה הקרוון מבחוץ. נהדר. פה מאפסנים את כל המזוודות. מי שרוכב אופניים יכול לשים פה את האופניים שלו. החלקתי, הכל טוב. מים. פה יש חיבור למים, מחברים פה מים, חשמל. כל לילה אנחנו מגיעים לחניון ומתחברים לחשמל. ואז אין בכלל שימוש בדלק, שזה נפלא. אז זה הקרוון שלקח אותנו כבר ל3 מדינות. היינו בגרמניה, באוסטריה ובשוויץ. מחכים לנו עוד 9 ימים איתו. מרוצים ומאושרים בכל רגע. אז שאלות, אתם מוזמנים לפנות אלינו, בעיקר לרביב יוחנן. אז יום מקסים לכולם, והמשך טיול מהנה. בנות תגידו ביי ביי. רוני תגידי ביי.